שמי יאיר טל, יזם נדל"ן ומרצה בכיר במכללת פסגות. תודה שחזרתם אליי לסרטון מספר 2, בו אני אדבר על אפיקי נדל"ן של 5%, 10% ו-15%. נניח שכבר הבנו את יתרונות ההשקעה בנדל"ן, צברנו הון עצמי ראשוני צנוע והגענו להחלטה, אנחנו מחפשים נכס להשקעה. ברכותיי, אתם בכיוון הנכון. אבל האם אופי הנכס שאתם מחפשים מתאים ליעדים שלכם, לאופי שלכם ולפרופיל הסיכון שלכם? האם תתמקדו בהשקעה שנותנת תשואה של 5%, של 10% או של 15%? נתחיל בהשקעה של 5%. מהו נכס של 5%? זהו נכס מניב נניח בישראל. זוהי השקעה בסיכון נמוך, באזור בו המחירים יציבים, קיים ביקוש קבוע לסחירות וסיכוי גבוה שתזכירו את הנכס ברציפות. אנחנו לא מחפשים הרפתקאות מיוחדות, מעוניינים להחזיק בנכס לתקופה ארוכה, לא מחפשים למכור ואז לקנות שוב, אלא פשוט לשבת על הנכס. נניח שההון העצמי שלנו הוא 200,000 ש"ח. אם אופי ההשקעה הזה נכון לנו, בהחלט נוכל לקחת הלוואה, משכנתה, ולרכוש נכס במחירים של 400 עד 750,000 ש"ח, שיענה על הקריטריונים האלו וייצר תשואה להון העצמי של כ-5%. ודאי תאמרו לי שבארץ לא ניתן להגיע לתשואות של 5%. זה נכון, באזורים סולידיים התשואה הזו קצת יותר נמוכה. אבל אנא המתינו להמשך, אנחנו נסביר בצורה מאוד ברורה מדוע נכסים בהם התשואה היא 3 עד 4% מעניקים לנו בעצם תשואה של 5% להון העצמי ואפילו יותר. בהתאם לרמת הסיכון שלנו, גם הציפייה שלנו לרווח היא צנועה. האמת? לא בשביל זה אתם מגיעים לקורס במכללת פסגות. אם לומר את האמת, אנחנו לא מעוניינים שאתם תסתפקו בתשואה של 5%. אז בואו נדבר על השקעה של 10%. מהו נכס של 10%? קיימות כל מיני השקעות נדל"ן שיכולות להעניק תשואה של 10%. לפני שנמשיך בואו נסכים. השקעה של 10% עשויה להיות בעלת מאפייני סיכון גבוהים יותר מהשקעה של 5%. להשקעה של 10% אקרא השקעה בסיכון בינוני נמוך. לצורך ההסבר ובשל חוסר הזמן אתן דוגמה אחת של השקעה בתשואה של 10%. אני שוב בוחר בנכס מניב בישראל, כזה שנותן תשואה שוטפת של כ-4% בשנה, שזה פחות או יותר התשואה שניתן לצפות כיום בארץ. אך בנוסף, ערך הנכס עולה כל שנה בכמה אחוזים, כך שהתשואה המצרפית להון העצמי הינה 10% או יותר. נכון, אנחנו לא יכולים לדעת בוודאות שערך הנכס יעלה, אבל אנחנו יכולים להפעיל שיקול דעת מושכל, להיוועץ במומחים, ללמוד בעצמנו ולהגביר באופן משמעותי את הסיכוי שערך הנכס אכן יעלה. כדי להיות במסלול של 10%, אנחנו צריכים לדעת יותר, להיות ערניים יותר וגם פעילים יותר. וזה בדיוק מה שנלמד בקורס. כיצד לנתח נכון את מגמות הנדל"ן, וכיצד למצוא את המקום, העיר והשכונה, בהם יהיה סיכוי גבוה יותר לעליות מחירים בשנים הקרובות. האם בדוגמה הזו שנותנת תשואה מצרפית של 10%, יש סיכון גבוה יותר מהדוגמה הקודמת בה קיבלנו תשואה של 5%? לא בהכרח. בואו נעבור אם כך להשקעה של 15%. גם כאן קיימות השקעות שונות המעניקות תשואה של 15%. ושוב, כדאי להבהיר, מי שיחליט להיכנס להשקעה של 15% צריך להיות לו ברור שהוא נוטל סיכון גבוה יותר. כיצד נכנסים למסלול של 15%? הפעם אקח דוגמה של עסקת השבחה. קיימות דוגמאות רבות של עסקאות השבחה, ואני אקח כאן את הפשוטה ביותר, שבה הצלחנו לאתר נכס מוזנח, לרכוש אותו במחיר נמוך ממחיר השוק, שיפצנו את הנכס ואחר כך מכרנו אותו במחיר הוגן, שמתאים לנכסים משופצים בשוק. פעולה כזו עשויה להעניק לנו 15% תשואה ואף יותר. אז איזה טיפוס אתם? של 5%, 10% או 15%? זו שאלה לא כל כך הוגנת. כולנו נשמח להיות תמיד במסלול של 15%, אבל אסור להפריד את גורם הסיכון המתלווה להשקעות המעניקות באופן קבוע 15% תשואה כל שנה. אין דבר כזה ההשקעה הטובה ביותר. לכל אחד מאיתנו יש את ההשקעה שמתאימה לו יותר. וכל אחד מאיתנו יצטרך לבחור בין סיכון נמוך לסיכון בינוני או סיכון גבוה לפני שהוא מבצע כל השקעת נדל"ן. למי שמבצע מספר עסקאות נדל"ן, אני ממליץ שיבנה תיק השקעות מגוון, בו חלק מההשקעות הן בסיכון נמוך ותשואה צנועה של כ-5%, חלק מההשקעות הן בסיכון בינוני, בתשואה של כ-10% בשנה,
וחלק השקעות עם מרכיב סיכון גבוה יותר וצועה של 15% ומעלה. לא כל ההשקעות צריכות להיות השקעות נדלן. רובנו משקיעים ממילא כספים גדולים את כספי הגמל והפנסיה באפיקים הקשורים בשוק ההון, ומעניקים על פי רוב צועה ממוצעת של כ-5% בשנה. העיקרון החשוב ביותר הוא, הכסף שלכם צריך לעבוד עבורכם בלי הפסקה. הוא צריך להיות מושקע באפיק של 5% או 10% או 15% ולעבוד שוב ושוב ושוב ולצבור עבורכם רווחים. לדעתי, אתם בהחלט יכולים לדרוש מהכסף שלכם לשבת באופן קבוע במסלול של 10%. ומה נלמד בהמשך הקורס? לא באנו ללמוד כיצד להרוויח 5% בשנה. בשביל זה לא צריך אותנו. אותנו מעניין להרוויח בין 10% ל-20% בשנה, אבל לעשות כל מה שצריך כדי לנהל נכון את רמת הסיכון. בקורס של מכללת פסגות נעסוק בדיוק בשתי הזוויות האלו. כיצד לאתר ולבצע עסקאות של 10 עד 15% ומנגד כיצד לנהל נכון ואף להקטין את רמות הסיכון הכרוכות בהשקעות כאלה. אז להתראות בינתיים עד הסרטון הבא, בו אסביר על עקרון הרווח המשולש בינתיים.